ערב שבת שלום, ערב שבת פרשת תזריע ומצורע, לצערי הרב, פרשות צו ושמיני לא זכיתי להקליט בין הזמנים והעומס של פסח, אני מתנצל על כך מאוד, ונתחיל את דברי הרמב"ן על פרשת תזריע ומצורע. כידוע, פרשת תזריע ומצורע עוסקות רובם בענייני צרעת, ובכל זאת, תחילת פרשת תזריע עוסקת בטומאת יולדת. Uh, אני אעיר הערה, אני אניח אותה על השולחן ואני אתן לך חכם, ויחכם עוד. הסדר ההגיוני הוא לעסוק בטומאת נידה וזווה, ואחרי שעוסקים בטומאת נידה וזווה, עוסקים בטומאת יולדת. זה הסדר ההגיוני, כך ההלכה עוסקת בטומאת נידה זווה, בספרי ההלכה, נידה, רמב"ם ועוד, טומאת נידה זווה ואחר כך טומאת יולדת. טומאת יולדת היא איזשהו סניף של דיני נידה. כך זה נתפס אצלנו, וכך זה בשולחן ערוך, ברמב״ם, בכל ספרות הפוסקים. התורה הופכת את הסדר. דיני נידה וזווה מופיעים בסוף פרשת תזריע, ודיני יולדת מופיעים בתחילת פרשת תזריע. הפלא רק מתעצם, זה לא רק שבעיניים שלנו זה נראה כאילו טומאת אה, יולדת היא קומה מעל טומאת נידה. התורה בעצמה משתמשת במילים, כי מי נידה דבותה תטמא. אז זה איזושהי הערה, שאני מניח אותה על השולחן, הרמב"ן לא עוסק בה, ולכן גם אנחנו לא נעסוק בה. למה טומאת נידה, למה טומאת לידה, היא הטומאה הראשונה במערכת הטומאות של אה, אה, פרשות הזריע ומצורע. אני חושב שהתשובה טמונה בדברי רש"י. רש"י אומר, כשם שיצירתו של אדם אחר כל בהמה חייו העוף, כך תורתו נתפרשה אחר תורת בהמה חייו העוף. כלומר, פרשת שמיני עסקה בטומאות של הבהמות. פרשת, אה, פרשות הזריע ומצורע עוסקות בטומאות של האדם. איך האדם מעצמו נטמע. הדרך הראשונית שאדם נטמע זה על ידי הלידה, זה הדבר הראשון. אחרי שהוא נולד, הוא מגדל, ואז קורים כל מיני דברים כאלה ואחרים, אבל הדבר הראשון זה הלידה, משם מתחיל הכל. טוב, זאת הערה לפתיחת הפרשה, והדברים לא מופיעים ברמב"ן. אבל הרמב"ן עומד כאן על דברים של חז"ל ואומר דברים מעניינים מאוד. Uh, התורה אומרת, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר. התורה מדברת על לידה. להזריע, אישה כי תזריע, הכוונה היא שהיא מוציאה זרע. מה זה שייך? אישה כי תזריע וילדה זכר? אישה, קודם כל, אישה אף פעם לא מוציאה זרע, הגבר מוציא זרע. ודבר שני, מה, מה זאת אומרת אישה כי תזריע וילדה זכר? בחז"ל יש הרבה מאוד אה, מפרשים, אולי הידוע שבהם רש"י אומר, רש"י כותב, אישה כי תזריע, לרבות שאפילו ילדתו מחוי. כלומר, אישה נטמאת לא רק אם היא מולידה ולד, שהוא נראה כמו בן אדם, לא רק אישה כי תלד, אלא גם אישה כי תזריע, גם אם הוולד יצא מחוי, כמו זרע, גם כן האישה טמאה לידה. אה, כך רש"י אומר. אה, אבל הרמב"ן, אני רוצה לקרוא את דברי הרמב"ן, והרמב"ן הוא מעניין מאוד, במיוחד לאדם מודרני, הדברים שלו מפתיעים ביותר. אומר הרמב"ן ככה, ובמשמעותו אמרו, אישה כי תזריע, אישה מזרע תחילה, יולדת זכר. כלומר, חז"ל, אחד המדרשים בחז"ל, אישה מזרה תחילה יולדת זכר, איש מזריע תחילה, אם הזרע של האיש יוצא תחילה, אז האישה תלד נקבה. אישה כי תזריע וילדה זכר. אם הזרע של האישה בשעת התשמיש יצא ראשון, ייוולד זכר. מה זאת אומרת, שואל הרמב"ן, לאישה אין זרע. ואין כוונתם שיעשה הבלד מזרע האישה. לאישה אין זרע. כי האישה, אף על פי שיש לה ביצים כביצי זכר, או שלא יעשה בהן זרע כלל, או שאין הזרע ההוא נקפא ולא עושה דבר בעובר. הרמב"ן כאן מייצג את התפיסה של חז"ל וגם של הפילוסופים היוונים, שבעינינו היא זרה ומוזרה. אם נשאל היום כל ילד, איך, איך ילדים באים לעולם? אז הוא יסביר שלאבא יש זרע ולאימא יש ביצית, ועל ידי המפגש בין הזרע לביצית נוצר החומר הגנטי, שהוא הבסיס להיווצרות העובר. וה... ויש ביצית וזרע, ביצית זה בעצם זרע של אישה. הרמב"ן אומר, לאישה אין זרע. האיש נותן את הזרע, האישה לא נותנת זרע. ואומנם אומר הרמב"ן, הרי הם ידעו, הם פתחו, היו ניתוחי גופות, הם ידעו שגם לאישה יש שחלות. אז אומר הרמב"ן, אומנם לאישה יש ביצים, כביצי זכר, אבל זה איבר מת, זה איבר מנוון. או שלא ייעשה בהן זרע כלל. או שאין הזרע, הוא נקפא ולא עושה דבר בעובר. השחלות של האישה זה, זה נראה לרמב"ן מיותר לחלוטין. זה לא מה שמביא את הוולד. אז מה התפקיד של האישה? אומר הרמב"ן, אבל אומרה מזרעת על דם הרחם שהתאסף בשעת גמר ביאה באם, ומתאחז בזרע הזכר. האימא נותנת את הרחם, את הדם שברחם. הוולד נוצר על ידי הקליטה של זרע האב ברחם של האימא. כי לדעתם הוולד נוצר מדם הנקבה ומלו בן האיש, ולשניהם יקראו זרע. לאישה יש דם ברחם, הזרע של האיש נקלט על, הז על הדם של האימא, של האישה, ו ולזה קוראים זרע, אבל זה לא באמת. נקרא זרע. וכך אמרו שלושה שותפים יש בו באדם, איש מזריע לובן שממנו גידים ועצמות, אישה מזרעת אודם, והקדוש ברוך הוא נותן בו רוח ונשמה. למה האישה נותנת את האודם? כי החלק של האישה ביצירת הוולד, זה הרחם, זה לתת את הרחם, זה לתת את הדם שברחם. אבל הזרע, החומר, מה שאנחנו קוראים לו היום החומר הגנטי, הוא באופן ייחודי. של האבא. ואז הרמב"ן מביא את דת הפילוסופים היוונים בהסכמה, וזה נדיר, הרמב"ן בדרך כלל לא מסכים לפילוסופים היוונים. ועל דת הפילוסופים היוונים יש להם ראייה ברורה. מה הראייה? אני רק אעיר, לפני שנקרא את הרמב"ן המפתיע הזה, אם היו שואלים אותנו, מה, מה אתה אומר? בעצם הדת חז"ל, שלאימא אין זרע, לאימא אין ביצית, בלשוננו היום. האימא נותנת את הרחם. כל ילד היה אומר, רגע, רגע, אז מה, איך הם הבינו, הנה אתה רואה, לתרנגולת היא מטילה ביצה, ומהביצה הזאת שהתרנגולת א, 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 מטילה, אם יש זרע של התרנגול, אז יוצא ממנה אפרוח. אז הנה אתה רואה שלאימא יש זרע, יש ביצה, זה אותו, אותו מנגנון. <coughs> את מה שנראה לנו ראייה פשוטה, שאפשר לראות אותה בעין, לתפיסה שלנו, שהיא תפיסה מוכחת לחלוטין, אי אפשר בכלל להתווכח איתה, שלאימא יש זרע והזרע הזה זה הביצית. הרמב"ן אומר, הנה, היא בדיוק הפוכה. הרמב"ן אומר ככה, ועל דעת הפילוסופים היוונים, כל גוף העובר מדם האישה. כלומר, ממה נוצר הוולד? מהאימא. האימא נותנת 100% מהחומר. אין בו לאיש, אלא הכוח הידוע בלשונם, היולי, שהוא נותן צורה בחומר. אז יש מחלוקת בין חז"ל, לבין הפילוסופים היוונים, והרמב"ן מביא את שתי הדעות כדעות שוות. ברור שהאימא אין לה זרע, ברור שהאימא מים נותנת את הרחם. אבל, האבא, ומה האבא נותן? אבא נותן זרע. חז"ל הבינו, האבא נותן זרע, זה, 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 זה הרבה, זה כמות, והדבר הזה, מזה יוצא כל העצמות והגידים. הפילוסופים היוונים אמרו, וזה הרבה יותר אה, מתאים אה, לתפיסה המדעית שלנו, מה האבא נותן? שום דבר. זה... מושג פילוסופי יווני שנקרא חומר היולי. כלומר, כל דבר הוא חומר, וצריך לתת לחומר איזושהי צורה. <coughs> כלומר, אני צריך לתת לחומר, זה נקרא אידאה, אצל פילוסופים יוונים אחרים. אני צריך לתת לחומר איזשהו אה, צורה, מה הוא יהיה, כן, הוא יהפוך, אני יכול להפוך בשר לפיל, אני יכול להפוך את הבשר הזה לפרה, אני צריך לתת לו את, ה, את הכוח היולי. כן? אז האבא נותן את קריאת הכיוון, את הכוח היולי. אז מבחינה חומרית, מה האבא נותן? כלום. האבא נותן רעיון. לרעיון הזה היינו קוראים היום DNA. את החומר שהאימא נותנת, האבא נותן לו DNA. כמובן שזה הרבה יותר מתקרב לתפיסה שלנו, זה נכון. החומר, האבא נותן DNA. מה הגודל של ה-DNA? ה-DNA יש לו את כוח לקחת את החומרים, בסוף החומרים מגיעים מהאימא. <coughs> כן? ביצית וה, והזרע של האבא זה עדיין קטן מאוד. מה הופך את, את, את הזיגוטה הזאת, את הביצית המופרית הזאת לעובר? זה התזונה שמגיעה דרך הרחם, דרך הרחם, דרך השיליה, כלומר הכל עובר, דרך, דרך, עובר בעצם דרך גוף האם. אז היוונים אומרים, זה נכון, ברור, לאמא אין דבר כזה זרע, האמא נותנת את הכל, והאבא נותן את הכוח האיולי. מה הראייה? כי אין בין ביצת התרנגולת הבאה מן הזכר, לנולדת המן המתפלשת באפר, שום הפרש. אומרים היוונים, תשמע, בוא ניקח, בוא נעשה ניסוי. ניקח שני ביצים של תרנגולת, שתי ביצים, סליחה. ביצה אחת, מה שאנחנו קוראים לה היום, מופרית איפה שהיה תרנגול זכר. נשים שתי תרנגולות בשני לולים, אחד עם זכר, אחד בלי זכר. ניקח שתי ביצים, את שתי הביצים האלה נשבור, נפתח אותן, נסתכל, זה נראה אותו דבר. שתי הביצים האלה נראות אותו דבר. מאחד יצא אפרוח, ומהשני לא יצא אפרוח. למה מאחד יצא אפרוח ומהשני ומה... לא יצא אפרוח? החומר הוא אותו חומר. תשובה אומרים הפילוסופים היוונים, האבא נותן כוח יולי, והאימא נותנת את החומר של האובר. זה... Ha, eh, ז, זאת התפיסה, eh, כן? Eh, ואם כן יהיה מילה תזריע כמו זרועי התצמיח, זה משפט מאוד חשוב של להבין איך הם הבינו איך נוצר ולד, ואני אסביר למה זה כל כך חשוב בשבילנו. זרועי התצמיח, אישה כי תזריעה, האמא היא כמו אדמה, אם האדמה, גם ב, ב, בשירים הדבר הזה מופיע, וגם בלשון חז"ל, בלשון חז"ל הרחם נקרא קבר, כן? האישה המשולל לאדמה. כן, גם בנביאים אדמת ארץ ישראל משולה לאישה, אז גם אישה יכולה להיות משולה לאדמה. האישה היא כמו אדמה שמקבלת את הזרע מה, מהאדם שזורע את הזרע באדמה, והיא לוקחת את הזרע הזה ומוציאה ממנו צמחים. אז יש פה תפיסה על היחס בין האבא לאימא, כן, האבא נותן את הזרע, והאימא היא בעצם אדמה שתופסת את הזרע של האבא, ונותנת לו מזון ובית גידול ועל ידי זה יוצא פרי. הפרי הזה יכול להיות אפרוח, עגבנייה או ילד. אבל התפיסה היא אותה תפיסה. למה זה כל כך חשוב בשבילנו היום? כידוע, בהלכה המודרנית אנחנו uh, uh, מתמודדים הרבה עם ההגדרה של מה זה אבא ומה זה אימא. עד לפני 50 שנה, מה זה אבא ומה זה אימא, התשובות היו פשוטות. אבא ואימא מתחברים, ועל ידי זה נוצר עובר, זה האבא וזה האימא. התשובה היא מאוד פשוטה. היום, יש לנו בעיה מאוד קשה, מי האימא? האם האימא היא בעלת החומר הגנטי, או האימא היא אה, אה, בעלת הרחם, כן? הסיפור של אה, האם הפונדקאית שהייתה ב... היה באסותא, זאת בדיוק השאלה. לבתי המשפט ה... לבית המשפט האזרחי, היה פשוט לחלוטין, שהגדרת האימהות היא על פי הזרע. זה לא תמיד נכון, אבל במקרה ההוא, שם, שהיה באסותא, היה פשוט להם שהאימהות מוגדרת על פי הזרע. פה הרמב"ן אומר, מה פתאום? זרע? לאימא אין דבר כזה זרע. רחם, אימא מביאה רחם. עכשיו, אני מניח שהשומע שואל את עצמו, מה זאת אומרת? אבל אתה יודע שהרמב"ן הזה הוא טעות. הרמב"ן בנוי על תפיסה מדעית מוטעית. התפיסה המד... המדעית של הרמב"ן שאין ביצית לאימא, אני יודע שיש ביצית לאימא, כן? אתה היחיד אגב שאפשר לראות אותו בעין בלתי מזוינת, זה ביצית של האישה, ה... ואתה הכי קטן בגוף זה הזרע, כן? וזה קצת מתחבר לדברים של היוונים, על הכוח היולי וה... וה... והחומר שמגיע מהאימא. על כל פנים, הרמב"ן בנוי על תפיסה מדעית מוטעית, זה נכון חלקית. האמא, קודם כל זאת שאלה לא פשוטה, איך אנחנו מכריעים הלכה שבנויה על תפיסה מדעית שנראית לנו טעות? זאת שאלה לא פשוטה בכל מקום. במקרה הזה, זה לא לגמרי נכון שיש פה טעות. הרי זה ברור שהאמא נותנת שני דברים, האמא נותנת את הביצית, והאמא נותנת את, את, את מצע הגידול שעליו גדל העובר. מה הופך את האמא לאמא? הביצית או מצע הגידול. באים חז"ל, על פי הרמב"ן, ואומרים, הדברים פשוטים, האמא זה הרחם, זה האמא. כן, בלשון חז"ל, איך קוראים לרחם? רחם בלשון חז"ן זה אם. האימהות נקבעת על פי הרחם ולא על פי, ה... א... על, פי ה... א... על פי הביצית. אני, א', קטונתי מלפסוק בשאלות הרות גורל, ובוודאי לא במסגרת הזאת. אבל הרמב"ן הזה הוא רמב"ן מאוד מאוד יסודי כדי להכריע בשאלה הלכתית כבדת משקל בדור האחרון והיא איך להגדיר מה זה אימא. טוב, אחרי הרמב"ן המעניין הזה בפתיחת הפרשה, אנחנו נעבור לדברים ברמב"ן שעוסקים בענייני טומאה וטהרה. אז כולנו מכירים, אם נשאל כל ילד על מה באה הצהרת, אז כל אחד יגיד שצרעת באה לשון הרע. יכול, טוב, האמת שבגמרא בערכים יש שבעה דברים שעליהם נגעים באים, ויכול להיות שלשון הרע הוא אבו הדקולו. אבל אני רוצה לקרוא איזושהי נקודה ברמב"ן, ואני חושב שגם הרמב"ם מסכים איתו. הרמב"ן אומר ככה, אני, אם, אם נספיק נחזור גם לתחילת הפרשה ל, ל, לדיני הצהרת עצמם, אבל אני רוצה... לגעת באיזושהי נקודה. כותב הרמב"ן ככה, והבגד כי יהיה בו נגע צרעת. זה איננו בטבע כלל, ולא הווה בעולם. כלומר, תחילת הפרשה עוסקת בצרת של בן אדם. אומר הרמב"ן, צרת אדם זה מחלה. זה דבר שהוא קיים בטבע העולם. נכון שאת המחלה הזאת מגלים לנו חז"ל על פי פשטי המקראות, המחלה הזאת באה בגלל לשון הרע, אבל בבסיס זו מחלה. <coughs> צרת הבגד או צרת הבית זה באמת חידוש של התורה, אין דבר כזה, זה לא משהו שקורה במציאות. צר... יש דיון בפוסקים, האם בזמן הזה יש צרת, כן, שזה חזון איש, האם בזמן הזה צריך להתייחס בכלל, אדם שמגלה שיש לו נגעי צרת כמו שמתואר, כמו שמתואר אה, אה, בתורה, האם הוא צריך להתייחס לזה, האם יש לזה משמעויות הלכתיות, שאלה, שאלה גדולה מבחינה הלכתית, אבל התופעות שהתורה מתארת הן תופעות קיימות גם היום. לעומת זאת נגע צרת הבגד או צרת הבית זה דבר שלא לא שמענו ולא ראינו. אומר הרמב"ן זה איננו בטבע כלל ולא הווה בעולם וכן יגיע הבתים אבל אז מאיפה מגיעה צרת, צרת הבגד וצרת, ה... וצרת הבית אבל בהיות ישראל שלמים להשם יהיה רוח השם עליהם תמיד להעמיד גופם ובגדיהם ובתיהם במראה טוב וכאשר יקרה באחד מהם חטא ועוון יתהווה כאור בבשרו או בבגדו או, או בביתו. כלומר, במצב שבו השכינה שורה בישראל, אז העדר השכינה הוא גורם לתופעות, לתופעות, לתופעות של כיליון, לתופעות, לתופעות משונות. היום אנחנו חיים במציאות של העדר שכינה, ובהיעדר שכינה המציאות היא סטטית, אבל במציאות שהשכינה שורה בישראל, ההיעדר שלה גורם למציאות להגיב, למציאות להשתנות. למשל למה הדבר דומה? שאול המלך, רוח השם נחה עליו ברגע ששמואל מושך אותה. כאשר רוח השם שרה ממנו, הוא נהיה חולה. למה? למה הוא לא היה חולה קודם? אדם שמעולם לא היה בו רוח השם, הוא יכול להמשיך לחיות ככה. אבל כאשר אדם חלה עליו, השכינה שרתה בו, ברגע שהשכינה יוצאת בו, זה חיסרון. והחיסרון הזה... בא לידי ביטוי. אז אומר רבן, כאשר שכינה שורה בישראל, במקום שהשכינה לא שורה, קורות תופעות מציאותיות. הצמחים נובלים, והבגדים מקבלים כתמים, והקירות צועקים, אבן מקיר תזעק. כן, זו תפיסה אחרת לגמרי מרש"י, אחרי זה נראה את, את דברי רש"י. אבל בהיות ישראל שלמים להשם, יהיה רוח השם עליהם תמיד להעמיד גופם ובגדיהם ובתיהם במראה טוב. וכאשר יקרה באחד עם חטא ועוון, יתהווה כאור בבשרו או בבגדו או בביתו. להראות כי השם שר מעליו. זה פשוט הוצאה טבעית. במקום שהשכינה שורה, ברגע שהיא שרה, יש קלקול. הקלקול בבית, בבגד, בבגדים, בהכל. וכל המציאות כולה. הדבר הזה הוא שונה מדברי רש"י. <coughs> רש"י אומר בפרשה הבאה, בפרשת תזריע, זה גם הפרשה שלנו, אבל בפרשת תזריע, שם יש את דיני צרת, צרת הבית, ושם כתוב, בואו נקרא את הפסוק, את הפסוק בפנים, הפסוק, הפסוק אומר ככה, כי תבואו אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם לאחוזה ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. רש"י אומר, כי זה לשון של שמחה, כי תבואו אל הארץ, כן? איזה מין הבטחה, לשון של הבטחה כזאת, כי תבואו אל הארץ. אז רש"י אומר, דברים ידועים, רש"י אומר שבעצם צרעת הבית, הבית זה פרס. האמוריים, הכנענים, הטמינו אוצרות בתוך הקירות, וכדי שתגלו אותם, בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן צרעת בבית ארץ אחוזתכם. לפי זה, הצרעת זה רק uh, צריך להיות בעשר שנים הראשונות אחרי, אחרי הכיבוש. אבל לפי הרבן לא, כי תבואו אל ארץ אחוזתכם. כלומר, ברגע שהגעתם לארץ אחוזתכם והשכינה שורה בכם, במקום שהשכינה לא תהיה שורה, תדעו לכם, יש לזה מחיר. כלומר, לנוכחות של הקדוש ברוך הוא בחיים שלנו, יש מחירים. לא כל אחד יכול לספוג את המחירים האלה. יש הרבה תמורה, אבל יש גם מחיר. כי כשהוא נוכח והוא נעדר, אז המציאות כולה אה, אה, מתקלקלת. ואז מוסיף הרמב"ן חידוש הלכתי. ולכך אמר הכתוב, ונתתים נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם, כי היא מכת השם בבית ההוא, והוא אינו נוהג אלא בארץ שהיא נחלת השם. למה צרעת הבית היא רק בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ? אז לפי רש"י, בגלל כל הסיפור עם, ה... עם הכנענים שהטמינו כסף בתוך הבתים, אבל לפי הרמב"ן, כי זה קשור להשראת השכינה. והשראת שכינה... יש רק בארץ ישראל. ואז משלים, משלים הרמב"ן, ובתורת כהנים דרשו עוד, שאין הבית מטמא אלא אחר כיבוש וחילוק, ושיהיה כל אחד ואחד מכיר את שלו, והטעם, כי אז נתיישבה דעתם עליהם לדעת את השם ותשרה שכינה בתוכם. רק לאחר 14 שנה, כי תבואו אל הארץ, ותתיישבו בארץ ישראל, ותקבלו את הנחלה שלכם. אז יש יישוב הדעת, וכשיש יישוב הדעת יכולה להיות השראת שכינה, וכשיש השראת שכינה, יש לזה גם מחיר. וכן, וזה החידוש הגדול של הרמב"ן מבחינה הלכתית, וכן אני חושב, בנגעי הבתים שלא ינהגו אלא בארץ. זה חידוש גדול של הרמב"ן, וזה קצת נגד פשטי המקראות. צרת, צרת האדם נוהגת בין בארץ בין מחוץ לארץ. צרת הבית ודאי נוהגת רק בארץ ישראל, כי תבואו אל ארץ אחוזתכם. צרת הבגד, אומר הרמב"ן, זה גם נס... שהוא קשור להשראת השכינה, והשראת השכינה יכולה להיות אך ורק בארץ ישראל. אז הרמב"ן מבחין בין צרת הבית והבגד לבין צרת האדם. צרת הבית והבגד זה היעדר השכינה, וצרת האדם זה מקרים, ב... מקרים פיזיולוגיים נורמליים, שכמו כל, הרבה דברים, כמו כל מחלה, היא יכולה לבוא כעונש. גם הרמב"ם, בהלכות, בסוף הלכות צרעת, הרמב״ם יש לו אה, שיטה מעניינת, בסוף כל קובץ של הלכות, יש י"ד ספרים לרמב״ם, כן, היד החזקה, כל אחד מהספרים, מהספרים, כל אחד מהספרים נגמר בדברי הגדה. והרמב״ם כותב, הצרעת הוא שם האמור בשותפות, כולל עניינים הרבה, שאין דומין זה לזה. והרמב״ם אוסף את כל דיני הצרעת, וזה השינוי האמור בבגדים ובתים שקראתו תורת צרעת בשותפות השם. אינו ממנהגו של עולם, אלא אות ופלא היה בישראל. כן? צרת הבית והבגד זה אות ופלא בישראל, זה סימן שהשכינה שורה. אז יש כאן איזושהי אה, נקודה מעניינת, כן? לחיים במתח רוחני גבוה יש יתרונות, אבל יש גם סיכון, ואדם צריך לחשוב אם הוא אה, בנוי לקחת גם את הסיכון שיש אה, במתח הרוחני. אני רוצה לגעת בעוד נקודה מעניינת לשונית. התורה, <coughs> מברית יש לנו שני ביטויים, שצריך להבין מה ההבחנה ביניהם, ציפור ועוף. בפרשת שמיני, התורה, התורה מדברת על הפרשה הקודמת, שקראנו שבוע שעבר, התורה מדברת על החיות הטמאות, העופות הטמאים, ושם התורה משתמשת במילה עוף, כן? אני אקרא את הפסוק, הפסוק בפרשת שמיני אומר, כן, רק רגע, אה, כן. אה, ואת אלה תשקצו מן העוף. כן, עוף, התורה מדברת על עוף. לעומת זאת, בפרשת אה, מצורע, כשהתורה מתארת את, אה, את התהליך של טהרת המצורע, אז שם כתוב, ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות. מה ההבדל בין ציפור לבין עוף? אה, עכשיו הרמב"ן פה מסביר, וזה מעניין שהרמב"ן... חולק על דברי חז"ל. הרמב"ן אומר ככה, הוא מביא דברי חז"ל כמובן, והוא מסביר גם, כמובן להלכה הוא מקבל את דברי חז"ל, אבל הוא בפשוטו, בפשוטו של מקרא מסביר אחרת מחז"ל. מה זה ציפורים חיות טהורות? בהתחלה רש"י אומר ציפורים חיות, פרט לטרפות טהורות, פרט לעוף טמא. כלומר, יש ציפור טהורה, ויש ציפור טמאה, איזה ציפור תיקח? תיקח ציפור טהורה, שהיא לא טרפה, כן? שאין לה, אני יודע מה, רגל שבורה או לא יודע, איזשהו אה, טרפה אחרת. אה, ובעלי הפשט, אני מדלג די הרבה, <coughs> או לפני בעלי הפשט, אה, לפי שהנגעים, ממשיך רש"י, לפי שהנגעים באים על ללשון הרע, שהוא מעשה פתית, לפיכך הוצרכו בטהרתו ציפורים שמפטפטים תמיד בצפצוף כל לשון רש"י. למה ציפור? אומר רש"י, כי ציפור עושה ציף ציף ציף, וגם כשמדבר לשון הרע הוא מצפצף בקול שלו. שואל הרמב"ן, יש הרבה ציפורים שתקניות, תקח תרנגול, הוא עושה קוקוריקו פעם ביום, אחרי זה הוא שותה כל היום, הוא לא, הוא לא מצפצף. כן, זאת אומרת, הרמב"ן מבין, ב, לפחות ב, ב, בהבנה הראשונה שלו, שכל עוף נקרא ציפור. ובעלי הפשט אומרים, כי כל עוף יקרא ציפור. ממה שאמר ציפור שמיים, ודגי הים, פסוק בתהילים, ציפור שמיים ודגי הים, אז מה הנגדה לציפור, לדגים, ציפור. אז למשל, אה, אני יודע מה, אה, אבז, הוא גם כן אפשר לקרוא לו ציפור שמיים, אבז עף בשמיים, כן, הם נודדים, אבל זה אבז עף בשמיים אז אפשר לקרוא לו ציפור. כל ציפור, כל כנף, הפסוק בראשית אומר כל ציפור, כל כנף, כלומר, כל ציפור, שמה יש לציפור? כנף, גם לתרנגולת יש כנף. אז הנה גם תרנגול ויונה ואבז, גם הם נקראים ציפור. המ... רמב"ן מביא כמה, פר... כמה פסוקים. אומר רמב"ן והנכון בעיניי, ששם ציפור כלל לעופות הקטנים, מה זה המילה ציפור, המשכימים בבוקר לצפצף ולשורר, מלשון ארמית צפרא, וכן ישוב ויצפור. מה זה לצפור? מה זה ציפור? ציפור זה מי שקם בצפרא, צפרא מלשון בוקר. ולכן הציפורים הקטנות שקמות בבוקר ומצפצפות, הן נקראות ציפור. ולכן, ולקח לה מתאר שתי ציפורים חיות טהורות, האם אפשר לקחת אבז? לא, כי אבז לא נקרא ציפור, אבז נקרא עוף. והרמב"ן מסביר את הפסוקים ש, שהוא הביא קודם לשיטתו. אבל חז"ל מסבירים אחרת. ואני ראה מדברי רבותינו, שכל עופות טהורים נקראים ציפור. כלומר, זה, זה מילים נרדפות. ציפור ועוף זה, זה מילה נרדפת. אפשר לקרוא לאבז ציפור, ואפשר לקרוא, אני יודע מה, לאנקור, אפשר לקרוא לעוף. זה, זה פשוט מילים נרדפות. פעם אני משתמש בזה, ופעם אני משתמש בצ... בזה. אבל מצוותו של מצורע בציפורי דרור, דתניא בתורת כהנים, ושילח את הציפור החיה אל מחוץ לעיר. רבי יוסי אומר, ציפור שחיה חוץ לכל עיר. ואיזו זו זה דרור. כלומר, אם אני שואל האם אני יכול לקחת תרנגול בתור שתי ציפורים חיות טהורות, התשובה היא כן. <coughs> שתי ציפורים, הנה הבאתי שתי תרנגולות. אלא מה? למדו חז"ל שלכתחילה צריך לשלח את הציפור אל מחוץ לעיר. איזה ציפור משלחים אותה אל מחוץ לעיר? ציפור שאתה מעיף אותה והיא דרה בשדה כמו בבית. לא ציפור, לא עופות, לא עוף ביתית. אומר הרמב"ן, לשיטתי, עוף, אווז, תרנגול, ברווז, הם לא בסיפור, התורה דיברה על ציפור. לשיטת חז"ל, התורה, התורה דיברה על הכל, ויש דין לכתחילה לקחת, אה, אה, לקחת ציפור דהור. כן, אז אה, אני חושב שהעברית שלנו היא בוודאי אה, כמו הרמב"ן, כן, שאנחנו קוראים ציפורים לדברים, לציפורים הקטנות, ועוף לציפורים הגדולים יותר, כן, אנחנו אוכלים בשבת. אנחנו אומרים שתשים שת, לי קצת עוף בצלחת, אני לא אומר שתשים לי ציפור בצלחת. זאת אומרת, אנחנו מבחינים בין שני, ה, אה, שני המונחים האלה של עוף אה, וציפור. טוב, אני רוצה לגעת ככה ב, ב, על, קצה, על קצה המזלג, לחזור אחורה לפרשת תזריע, לעצם דיני צרעת. בתחילת דיני צרעת, מי שקורא את פרשת, מאוד מאוד קשה אה, אה, להבין. מה התורה בדיוק מתכוונת, יש גם איזו תחושה של חזרתיות, התורה מדברת על נגע כזה, ועל נגע כזה, ועל עוד נגע כזה. אני רק רוצה לתפוס נקודה אחת שנמצאת ברמב"ן, וכדי להבין אותה, אני רוצה לקרוא כמה וכמה פסוקים. התורה אומרת, נגע צרת כי תהיה באדם, יש מושג שנקרא נגע צרת. אחר כך אומרת התורה, וטמעו הכהן, וטמעו הכהן, צרעת הוא, טמא הוא, צרעת הוא. אני אקדים, במצורע יש שני שלבים. יש שלב אחד שנקרא מצורע מוסגר, ושלב שני שנקרא מצורע מוחלט. כל מצורע, יש כל מיני מצבים, ולא ניכנס לכל הפרטים, אבל כל מצורע רואה נגע צרעת, הוא בא אל הכהן, הכהן מסתכל עליו, אם אכן זה נגע צרעת, הוא מסגיר אותו לשבעה ימים. אחרי שבעה ימים הוא רואה אותו, ואז יש כמה מצבים, אבל אם הנגע יתפשט והוא ודאי, אז זה הופך להיות מצורע מוחלט, ויש כל מיני נפקא מינות שלא נעמוד עליהן בין מצורע מוסגר למצורע מוחלט, המשנה עומדת מסכת מגילה, אין בין מצורע מוחלט למצורע מוסגר אלא קורבנות, אבל לא, לא, יש שני שלבים, מצורע מוחלט ומצורע מוסגר. אבל בתורה, בהתחלה התורה אומרת נגע צרעת, ובסוף אומרת התורה צרעת הוא, או אה, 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 התורה אומרת, לפעמים התורה אומרת צרעת הוא, צרעתי בו, לא נראה לי שעל זה הרמב"ן עומד, אבל לפעמים כתוב בתורה, ואם פסות תפסה באור ותימה הכהן אותו, נגה הוא, ואם תחתיה תעמוד הבערת לא פסתה, צרה ותשחין היא ותיארו הכהן. אז לפעמים התורה אומרת זה נגה, לפעמים התורה אומרת שזה צרעת, ולפעמים התורה אומרת שאומנם האדם הזה הוא טמא, אבל לא כי יש לו צרעת. אני אתן לדבר דוגמה. בפרק י"ג פסוק כ"א התורה אומרת ואם יראינה הכהן והנה אין בה שיער לבן ושפלה איננה מן האור והיא קהה הכהן שבעת ימים ואם פסות תפסה באור ותימא אותו הכהן נגה היא התורה לא אומרת שהוא, שזאת צרעת אלא התורה אומרת נגה היא הרמב״ן אומר צריך לשים לב ואני אה, אה, צריך לשים לב לניסוחים האלה האם התורה אומרת צרעתי האם התורה אומרת נגה הוא האם התורה אומרת הוא אה, אה, אותמה... טמא אבל התורה לא קוראת לזה צרעת, אומר רבן ככה, והתורה רצתה בטהרת ישראל ובנקיות גופם. והרחיקה החולי הזה מתחילתו. כלומר, כמו כשהיה פעם בקורונה, כשכבר מתחיל איזשהו סימפטום, כבר מכניסים את האדם לבידוד. כי המראות האלו עדיין אינן צרעת גמורה, אבל טבונה לידי כך. כלומר, כשהתורה אומרת נגה הוא, התורה לא מתכוון שיש לו צרעת, התורה מתכוון שיש לו נגה צרעת. מה זה נגה צרעת? נגה צרעת זה בלשוננו סימפטום, יש פה איזשהו נגע שהוא נראה כמו נגע של צרת, יש לו סימפטום, אני לא יודע אם יש לו צרת, יש לו נגע של צרת, מה עושים עם אדם שיש לו נגע של צרת? צריך להרחיק אותו ליתר ביטחון, ש, כן? התורה רצתה בטהרת ישראל ובנקיות גופם, ולכך יאמר הכתוב בתחילתה נגע צרת, זה עוד לא צרת כלומר מכה של צרת אינה צרת, ובהיות סימני הטומאה גמורים לאחר ההסגר, יאמר צרעתי. כלומר, יש שלב, בשלב ראשון זה נגע צרת, ואחרי שמוודאים, עושים בדיקה ורואים שאכן זה צרת אמיתית, אז אתה רואה, את זה כבר לא נגע של צרת, זה צרת, צרת היא. ייתכן שהיא צרת גמורה. ופעם יאמר בטומאה, ותמעוט הכהן נגע צרעתי, כן? יש מקום אחד שכתוב... שהוא מצורע מוחלט, אבל לא כתוב שזה צרעת, אלא כתוב ותימוה הכהן כי זה נגע צרעת. מה זאת אומרת? מסביר הרמב"ן, והכוונה לומר שיטמא בו מעכשיו, כי הוא נגע שיבוא ודאי לידי צרעת. כלומר, יש שלושה מצבים. יש מצב שיש לאדם נגע צרעת, סימפטום, משהו סימפטומטי, אז אני מסגיר אותו. יש מצב שיש לאדם צרעת, הוא יצא חיובי בבדיקה. ויש מצב שיש לאדם נגע צרת, ואני מטמא אותו לגמרי. למה? כי כרגע... אם אני אבדוק אותו, הוא עדיין לא יוצא חיובי, הוא יוצא שלילי. אבל זה נגע כזה, זה סימפטום כזה של צרעת, שהוא בוודאי יביא אותו למצב של צרעת גמורה. וראוי להיבדל מעתה מן העם. וכן, וטימא הכהן אותו, נגע הוא. יאמר שהוא נגע גדול, שלא יתרפק, כן? הפסוק שקראתי קודם, הפסוק הזה אומר, תשמע, לבן אדם הזה כרגע אין צרעת. אבל יש לו נגע כזה, שהנגע הזה ודאי יגיע מתישהו לידי צרעת, זה לא, לא, לא נצא פה בלי, אה, בלי צרעת, אבל יגדל כל היותו ויפסה כאשר פסע עתה. כן, אז זה דקדוק לשון בדברי, ה, בדברי הפסוקים, מאוד אופייני לרמב"ן, מה ההבדל בין נגע, נגע צרעת, נגע הוא, כן, כמה וכמה אה, ניואנסים שהרמב"ן עומד עליהם. כמובן, כל דיני טומאת אה, אה, מצורע, לא נוכל לעמוד עליהם במסגרת הזו. שבת שלום.